שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי ביולי 2016, יום ראשון עם ירח בתאומים שנחשב על פי האסטרולוגיה המסורתית לירח שחור, אבל אני לא כזה מסורתי כפי שאתם יודעים ויודעות כבר, ולכן אנחנו רואים את הירח הזה עדיין כעושה זוויות בשמיים, קודם כל מרובע לחירון על הבוקר, זמן שבו אנחנו יותר רגישים, זמן שבו אנחנו קצת פגיעים מהרגיל ויכולים להיות ככה בקשר עם נקודות כואבות בתוכנו וגם להכיר במגבלות שלנו. בעיקרון, אפילו שאני לא רואה את זה כירח שחור, זה לא זמן טוב, סליחה, להתחיל דברים חדשים, זה לא זמן טוב להתחיל מהלכים שזו הפעם הראשונה שאנחנו עושים אותם, לא פרויקטים חדשים שנכנסים לחיינו, לחכות עם זה עד השעה 16:30 פחות או יותר, אבל עדיין מרובע לחירון בבוקר, מיד אחרי זה משושל לסרס, זמן שבו אנחנו יכולים לטפח אנשים בחיינו ואנשים יכולים לטפח אותנו, לתת לנו יותר תמיכה שהייתה חסרה לנו דווקא ביום שבת, ומשולש לג'ונו ב-3 אחרי הצהריים, זמן מצוין למערכות יחסים, זמן מצוין להעמיק מערכות יחסים שהם דווקא דברים יותר ארוכי טווח, שאנחנו יותר ככה לויאלים להם לאורך זמן בחיינו, בין אם הן מערכות יחסים של עסקים, של חברות או כמובן של אהבה. ובשעה 16:30 הירח עובר לסרטן, עושה את כולנו יותר רגשיים, טיפה יותר דרמטיים, יותר נוסטלגיים, צריכים יותר את המוכר ופחות את החדש או חס וחלילה המנוכר. השמש בסרטן, במשולש של נפטון, עדיין כולנו יותר אינטואיטיביים, יותר ארטיסטיים, יותר יצירתיים ויותר רוחניים, קצת זמן שהוא פחות טוב לעבודה. ב-150 לשבתאי, זמן שחשוב מאוד שנשים לב לחוקים, לכנות וליושר עצמי, לאותיות הקטנות של כל דבר, ולשים לב שאנחנו פועלים טוב טוב על פי כל אותם התקנות. זה זמן חשוב מהבחינה הזאת, לא לסטות מהחוקים. תזכרו שאנחנו לקראת ירח חדש, זמן שבו כל אנרגיה שאנחנו מוציאים ומכניסים מתוכנו היא כמו ספוג, והיא קובעת לגבי המחזור הירחי החדש שבא עלינו לטובה, ולכן שימו לב למה שאתם מוציאים ולמה שאתם מכניסים פנימה, אל תתנו יד לזאב השחור, תנו יד לזאב הלבן והטוב בתוככם, ובעצם חזקו את האנרגיות החיוביות, אל תשקעו במחשבות שליליות, בפחד, בחרדה ובכעסים, יהיו אמיצים וחזקו את הטוב בימים האלה עד הירח החדש שבא עלינו לטובה מחר. אז שיהיה לכולכם ולכולנו שבוע טוב ויום ראשון מצוין. תודה שהקשבתם, וכמובן שאתם מוזמנים ומוזמנות להיות איתי בקשר. קורס בסיס ואסטרולוגיה התפתחותית מתחיל בסוף חודש יולי, מוזמנים ליצור איתי קשר לפרטים נוספים. תודה שהקשבתם, להתראות.